Is this the real life? Is this just fantasy? Bau na shilkan et ha indigo rhapsody. Open your eyes, look up to the skies and see. יש בירוקרטיה ורבים פה על שטחים. אינדיגו, אינדיגו, אין בכלל זמן לנשום פה. היא אחת מעשר, אז תבין את המסר של אינדיגו. כולנו אינדיגו. UAT זה הטוב, עבודה מתישה.